למה, אם תחשבו על זה, הדיון הזה כאילו כל כך תופס את כולנו, כי באמת, באמת של הדברים, כולנו נעים גם בתוך הגישה הזו וגם בתוך הגישה הזו, וזה הדבר הבריא, זה הדבר, כי באמת יש תנועה. לפעמים אנחנו נרגיש שאנחנו מבטלים את עצמנו, והילדים יותר בפרונט. זה יכול להיות ממש תקופות, זה יכול להיות תקופות של חודשים, של שנים, של גילאים של הילדים, של השלב שאנחנו נמצאים בו, זה יכול להיות ממש תקופות בתוך יממה, בסדר? ממש בתוך. אז כולנו מכירים את המשחק הזה. יש זמנים שבהם אנחנו ממש בפוקוס מוחלט עליהם, ואנחנו ממש בצד, ואז אנחנו מכירים את התנועה הזאת, ואנחנו גם מכירים את המחירים של התנועה הזאת. וזה בדיוק העניין של החיים. ברגע מתחיל להגיע המחיר, אז אנחנו יודעים, שנייה רגע, עכשיו אנחנו נוטים לכיוון הזה, ועכשיו רגע דואגים לעצמנו, מטפלים בעצמנו, דואגים להתפתחות שלנו, לאוכל שלנו, לא משנה, כל אחד והצרכים שלו באותו רגע. אז אנחנו כל הזמן נעים בתנועה הזאת של השילוב הזה, ולפעמים מרגישים פה, הקטע הוא שגם אז, נגיד אנחנו עושים את התנועה, נגיד עכשיו אני בתקופה, בסדר? לא נחלק את זה ליממה, כי זה קורה גם בתוך יממה, אבל נחלק את זה לתקופה רק כדי שיותר נוח להסביר. אז נגיד עכשיו אני בתקופה, שיש איזה עניין עם הילד שלי, ובאמת כאילו דורש ממני יותר פוקוס, ואני יותר שמה את עצמי בצד, או whatever איך שנקרא לזה, וזה מה שנכון לאותה תקופה, בסדר? ואז אני כן מרגישה שאני הולכת לאיבוד, ושאני פחות חיונית, ושאני פחות חיה, אז אני רגע מבינה שאני צריכה לעשות את התנודה. בדרך כלל אנחנו לא נגיב לזה בכזאת בגרות רגשית, כשאנחנו בתוך הסיטואציה. זאת אומרת, נגיד עכשיו תהיה תקופה שאני אהיה יותר בפוקוס על הילד, אז סביר להניח שגם אני אכנס למוד סכמטי כזה של שחור לבן, כאילו איך אני מזניחה את עצמי, ומה קורה איתי, ואני חייבת להתאפס על עצמי, נכון? איך אנחנו מכירים את השיח הזה, אנחנו כל הזמן בתנודות האלה, ואז אני אקח פנייה חדה שמאלה, ולפעמים אנחנו גם צריכים את הפניות החדות האלה, ולאט לאט עם הזמן אנחנו לומדים שזה פחות פניות חדות, אבל אנחנו כל כך מזדהים עם שתי הגישות שלהם, כי שתי הגישות שלהם חיות בתוכנו, כי אנחנו בעצמנו, כשאנחנו פה, אנחנו מדברים עם עצמנו בצורה נוקשה כזאת, כי באמת כל אחד מהם תפס עמדה מאוד מאוד, בוא נגיד, קיצונית לכאן ולכאן. אז אנחנו בעצמנו נורא נורא נוקשים עם עצמנו, כשאנחנו כאן אנחנו מדברים עם עצמנו כמו אביב, וכשאנחנו כאן אנחנו מדברים עם עצמנו כמו רותם, ותמיד אנחנו מלקים את עצמנו, כאילו, לא, אני צריכה יותר לטפל בילדים שלי, אני מזניחה את הילדים שלי, אז אמא אני, לוקחת פנייה חדה, ואז אני חייבת לטפל בעצמי, אני מזניחה את עצמי, אני חייבת שהילדים שלי יהיה להם אמא יותר נוכחת ומגשימה, לוקחת פנייה חדה לכאן. אז אנחנו נורא מכירים את השיח הזה, ובגלל זה הגישות של שניהם, עוררו אותנו מאוד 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 חזק, ויצרו כזה שיח חזק. אבל אני חושבת שזה באמת עניין הרבה יותר עדין ותנודתי, שמגיע ממש עם בשלות של החיים, באמת עם בשלות של החיים. אני זוכרת אותי כאימא צעירה, התנודות שלי היו הרבה יותר חדות, בין לכאן או לכאן, וזה תמיד היה כזה קיצוני, וזה תמיד היה כזה מטלטל, וזה תמיד היה כזה רגשות אשם חזקים לכאן או לכאן. אז אני כן חושבת שעם החיים אנחנו לומדים שזה תנודות הרבה הרבה יותר עדינות, גם ברמה רחבה יותר של תקופות חיים, בסדר? תקופות חיים של הילדים, תקופות חיים שלנו, הצרכים גם של הילדים וגם שלנו הם משתנים אפילו בתוך יממה, בסדר? ואנחנו ממש לומדים לעשות את התנודות האלה, ואין כאן כלל כזה שהוא הנכון, וכלל כזה שהוא הנכון, ומי שחושב את הכלל השני הזו, זה בסוף יפגוש אותנו, ואני גם ממש ממליצה לנו, לא להיגרר בכלל לשיח כזה של תנודות חדות כאלה, כי זה יפגוש אותנו, כי אנחנו נהיה בוודאות בשני הצדדים, אנחנו נהיה בתקופות, שוב, תקופות של חודשים או תקופות בתוך יממה, שבהם אנחנו יותר מרוכזים בעצמנו, כי זה מה שנדרש, וזה זה הצרכים שכרגע עולים בתוכנו, בתוך הילדים, בתוך התא המשפחתי. יש דינמיקות ומורכבויות של חיים שלמים. ואז אם אנחנו ניגרר לשיח כזה קיצוני של זה או זה, אז אנחנו בעצמנו ניגרר לרגשות אשמה מאוד מאוד חזקים בכל פעם שנתפוס דרך קיצונית. אז take a breath, slow down, ואלה החיים. החיים הם באמת חיים תנודתיים. באמת אף אחד מאיתנו לא דומה בדיוק לאדם אחר. הילדים שלנו לא דומים בדיוק לילדים אחרים. גם הם בינם לבין עצמם לא דומים בדיוק אחד לשני. התקופות משתנות. זאת אומרת, יש פה כל כך הרבה משתנים שהם החיים עצמם. וללמוד לנוע בתוך השינויים האלה וליצור התאמות אינדיבידואליות, מה שנכון לנו ולתא המשפחתי שלנו, ומה שנכון היום זה לא מה שהיה נכון עוד חודשיים.
הדברים משתנים, ולהיות עם הגמישות הזאת של לשלב, של לזוז ולנוע בין לכאן ולכאן, וגם לכאן ולכאן, זה לא 100% לכאן ו0 לכאן, אין דבר כזה באמת, אז גם אין סיבה לדבר ככה. הרי אני לא באמת אגיע למצב של 100% הילדים מבטלת את עצמי ב100%, אני לא אתקיים. אז סתם גם מיותר כאילו בכלל להגיע לשיח שהוא כאילו כל כך טוטלי. אז באמת כאילו לפתח את יש תנודות, ואנחנו לומדים לנוע בתוכם, ובכל תקופה לעשות התאמות, ואין סיבה להלקאה עצמית ורגשות אשם, ולבטל גישה כזאת או אחרת, כי אנחנו פשוט נבטל את זה בתוכנו, ולא נצליח לנוע. וזה מה שבאמת נדרש מאיתנו, לנוע.